יש מפרס לבן באופן. אחיכם הגדולים, שחררו הנגב, הגליל, אך ורק בזכות עבודה והתיישבות. אחרי שהשתחררתי מהצבא, אני הגעתי לבן דוד של אמא שלי שהיה מ"פ בפלמ"ח. הוא שאל אותי, תגיד לי, מה אתה הולך לעשות? אמרתי לו, מה זאת אומרת? נוסע לאנגליה, לעשות כסף, נוסע למזרח, ומתקדם הלאה. הוא אמר לי, תדע לך שאם אנחנו היינו מתנהגים כמוכם, אז המדינה הזאת לא הייתה קמה. יש פה משהו שהוא ישראלי מאוד וציוני מאוד. וכך חבורת הצעירים החליטו להשקיע באתגר את מענק השחרור מהצבא, התקשרו בתמימות לראש הממשלה ובשיא הפשטות גייסו אותו כשותף לחלום. הקמת 10 כפרי סטודנטים בנגב ובגליל שיסעירו מחדש את הציונות המדושנת מדי. אני שמח להשתתף בטקס חנוכת כפר הדיאל של עמותת איילים ובנטיית העץ הראשון בכפר. של עמותת איילים הוא קשר בין התיישבות, תעסוקה, פעילות חברתית וחינוכית, והכל בגיבוי המוסדות להשכלה גבוהה. המשמעות המעשית, הפיכת מדינת תל אביב, החולשת על 1.5 מיליון תושבים בגוש דן, למדינת ישראל, הכוללת גם את הנגב והגליל כחבלי ארץ חזקים ומלאי חיים. אנשים חושבים שהקמנו את המדינה ב-48. אנחנו עדיין מקימים את המדינה. כיום, הנגב והגליל מהווים 65% משטחה של מדינת ישראל, אך תורמים רק 8% בתעסוקה. ראיתי אנשים צעירים, מתנדבים, הפשילו את השרבולים, ויצאו לעבוד, ללמוד וללמד. עובדים על אנרגיית התלהבות ודלק נאורים, ללא חישובי שעות ובלי רחמים עצמיים. ההקמה נעשית בקצב בלתי מוכר בישראל. המעשים מקדימים את המילים. שבועיים לאחר הנחת אבן הפינה, כבר נווט הכפר הראשון מאדמת המדבר. 3 שנים אחר כך, יש מאין, יש כבר 8. בעיירות הפיתוח ובאזורים כפריים. בשכונות נחשלות בערים. בישובי הספר בקווי העימות. לכם אני אומר, מתן. אל תחכו אף פעם להשלמת כל התוכניות. מה שאפשר לעשות היום, תעשו היום. אם תעשו, תקבלו גם עזרה. אני כל כך שמח על מה שאתם עושים בעיר הזאת. ואני כל כך מלא הוקרה ותודה. איילים סוחפת רגשית גם את התורמים והתומכים. לא רק כיס, אלא גם לב. האמת היא שאתה נסחפת. דבר שני, אתה גם רוצה לעשות יותר. איילים, זאת המילה האחרונה, הרולס רויס של הציונות. פעם ראשונה אני פגשתי קבוצה של צעירים שיודעת מה היא רוצה. לא באה מתוך מצוקה, אלא מתוך רצון לתת ועם חוצפה. כל סטודנט עובר רעיון קבלה. שיעור המתקבלים הוא כמו סיירת מובחרת. 500 מתוך 5,000. כשבאנו לצעירים, אף אחד לא אמר מה זה הציונים האלה שרוצים עוד פעם לייבש ביצות. כולם אמרו איך מצטרפים. כך מגלה איילים שכונות עבודות שנשכחו, כמו שכונת דלת בבאר שבע, שם נרדף לשכונת מצוקה המשוועת לעזרה. איילים נכנסה לכאן עם דירות משופצות, גינון איכותי ופעילות ענפה בקרב מבוגרים וילדים. הם הצילו לי את הנפש. קודם כל, אני קמה בבוקר, אני רואה ירוק, אני רואה נקי. הם פשוט הרימו את המורל בשכונה. בתוך חודשים ספורים, חוללו אנשי איילים שינוי עצום גם בקריית שמונה. במועדונית החדשה שנבנתה בכפר, מפתח צוות סטודנטים את יכולות הילדים אינטלקטואלית, רגשית וערכית. הכל בעלות חוג של 5 שקלים בחודש. ילדים שהיו להם קשיי לימודים, נתנו להם עזרה. ילדים שהיו להם קשיים חברתיים, נתנו להם עזרה. לא רק לילדים, גם להורים. וגם הבור שנפער על ידי הקטיושה שהרסה את מגרש הספורט, נסתם כבר על ידי הסטודנטים. איילים נענית לפעמי הזמן, כמו שיווק מתוחכם של אקו העתיקה, על ידי המיתוג שלה כעיר תיירות קוסמת. בתי קפה, מסעדות, מלונות, אינטרנט קפה לסטודנטים, יהיו פה אומנים,
רוצים לחיות את המקום. אחד האתגרים הגדולים שלנו בגליל זה להביא את הגליל לפוטנציאל האמיתי שלו. אנחנו תופסים את הצעירים בארץ בדיוק בשלב הקריטי שבו הם מחליטים מה הם יעשו בחיים שלהם. הם פוגשים את הנשים שלהם לעתיד, את הדברים שלהם לעתיד. הם מחליטים מה הם יעבדו, מה הם יעשו, איפה הם יגורו, וכל ההחלטות האלה יעשו פה, בנגב. מה יותר טוב מזה? מילים ומיד מעשים. גרעין משפחות שנוצר באיילים כבר הצטרף למגורי קבע ביישוב קרמים שבנגב. זאת במסגרת גישת היסוד של איילים לפיתוח יזמות, שידוך משקיעים והרחבת מקומות עבודה. אחרי ששנתיים אנחנו גם עושים את הפעילות החברתית וגם עסוקים כל הזמן בשאלות הציונות ובהגשמתם, אז אני חושב שזה משפיע בסופו של דבר על ההחלטה של איפה רוצים לבנות את הבית. כמו שצה"ל הוא צבא העם בתחום הביטחון, כך גם עמותת איילים היא עמותת העם בתחום החינוך, התרבות וההתנדבות. כפרי הסטודנטים קמים בצמוד ליישובים קיימים כדי לפתח אותם על ידי אנשים צעירים מלאי מרץ למען איכות חיים משופרת לשני הצדדים כאחד. אני רואה חיבור ביום יום בין היישוב ובין האנשים האלה, גם חברתית, גם כלכלית. גם הקיבוצים שהיו פעם מופת חלוצי וסמל נאורים מזדקנים ונחלשים. כל האנשים שבעצם הקימו את המדינה צריכים אותנו היום. בראשית היה דור המייסדים של המדינה שהפריח את השממה. אחר כך הגיע דור הלוחמים שרצה שבניו יעשו כבר למען עצמם. אלא שהמסירות והלהט עברו בירושה. הנכדים גילו את הגעגוע לעבר והשתמשו בו כבבואה לעיצוב עתיד משלהם. הציונות של המאה ה-21. הדור הזה ייזכר כדור שהחיה את מה שהיה פה פעם בצורה שתואמת את שנות ה-2000. וכך, הצעירים הנלהבים מעמותת איילים ממשיכים את דרכו של בן גוריון ביישוב הנגב והגליל. 30 שנה לאחר מותו, הם מפיחים בחזונו חיים חדשים.